פרשת קדושים, פרשה יחסית קצרה, 60 פסוקים, 64 פסוקים, מלאה וקדושה בהמון מצוות, בהמון דינים, בהמון הלכות, ורואים שהיא יחידה בפני עצמה, ולא רק שחז"ל סידרו את זה כפרשה, גם בתורה שבכתב רואים שהיא ממש יחידה בפני עצמה. היא מתחילה, וידבר השם למשה, דבר כל בני ישראל למותה להם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. כותרת, להיות קדושים. לאורך הפרשה חוזר שוב הביטוי הזה, להיות קדושים, והתקדישתם והייתם קדושים, כי אני השם אלוקיכם. ושמרתם חוקותיי ועשיתם אותם, אני השם מקדשיכם. אני גם מסיים את הפרשה, ויתם לי קדושים כי קדוש אני השם ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. זאת אומרת, בתחילת הפרשה, באמצע, בסוף, חוזר אותו ביטוי, אותה הוראה, להיות קדושים להשם, ויתם לי קדושים כי קדוש אני. עם הנימוק, גם בתחילת הפרשה, גם בסופה, כי קדוש אני. אבל באופן מאוד מוזר, אחרי פסוק החתימה של הפרשה, ויתם לי קדושים כי קדוש אני השם ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, זה פסוק חתימה מאוד יפה שבדיוק סוגר מעגל, מתאים בדיוק לפסוק הפתיחה, והנה הפרשה פותחת ומסיימת באותו ביטוי. פתאום חוזרת התורה ואומרת, רגע, יש איזה דין אחד ששכחנו להגיד, אחרי שכתוב ויתם לי קדושים, איש או אישה כי יהיה בהם אוב או עידונים, מות יומות ובאבן נרגמו אותם דמיהם בם, וכך נגמרת הפרשה. זה סיומת מוזרה. היינו מצפים יותר יפה, יותר מסודר, הרמוני, שהפסוק החתימה של הפרשה הוא יהיה כזה כוללני. ויתם לי קדושים כי קדוש אני. ואחרי הפסוק חתימה הכוללני הזה, פתאום יש איזה פרט. איש או אישה כי הם אוב או עידונים, מות יומתו, מהם בם, כך נגמרת הפרשה. מוזר לסיים פרשה אחרי פסוק חתימה, להוסיף עוד איזה דין נקודתי. אבל זה קשה שבעתיים. כי א', זה באמת מוזר שכאילו התורה שכחה איזה פרט. אחרי שאתה אומר למישהו טוב ושלום ואומר לו סיומת פרק, פתאום רגע שזה משהו שכחתי להגיד לך. כי הפרט הזה, אוב עידוני, זו המצווה שמופיעה שלוש פעמים בפרשה שלנו. הפרשה הקצרה הזאת, פרשת קדושים, שלוש פעמים מופיע דין אוב עידוני. חוץ ממה שהזכרנו בסוף הפרשה, גם בתחילת הפרשה, בפרק י"ט, פסוק למד א', אל תפנו אל אבות ועל עידונים, אל תבקשו לו תומם בהם אני השם אלוקיכם. ושוב, בפרק כ' פסוק ו', והנפש אשר תפנה אל האבות ולעידונים, לזנות אחריהם ונטי את פניי בנפש היא וחרט אותו מקרב עמו. אז פעמיים התורה דיברה בפרשה קצרה הזאת על אוב עידונים, אז למה צריך להזכיר פעם שלישית אוב עידונים, ועוד בצורה כל כך מוזרה בתור פסוק חתימה? זאת אומרת שיש משהו בסוגיית האוב העידוני, שהוא מהותי, שהוא אולי הלב העניין של פרשת קדושים, הוא הסיומת, הוא אקורד הסיום, ככה כשאנחנו מסיימים את הפרשה, זה הצליל שצריך להישאר לנו בראש, זה ככה מסיימים את הפרשה, זה המפתיר. איש או אישה כי יהיה בהם אוב עידוני, מות יומתו. עונש חמור מאוד, העונש מיתה החמור ביותר על אוב עידוני, באבן נרגמו אותם דמיהם בם. ומכאן לומדים שכל מקום שכתוב דמיהם בם, זה סקילה. מה זה בכלל להיות קדוש? קדושים תהיו. התורה מבארת, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. זאת אומרת ששורש הקדושה מתחילה בקודש האלוקי. באיזה מובן? הרי, טוב, אז הקדוש ברוך הוא קדוש. איזה נימוק זה? כי קדוש אני, גם אתם תהיו קדושים. טוב, אתה קדוש, מה זה קשור אלינו?
או שאולי כי קדוש אני השם אלוקיכם, זה לא רק נימוק. אתם תהיו קדושים כי אני קדוש. אלא הנימוק הזה הוא גם בעצם עיקרון ואולי השיטה. השיטה של איך להיות קדושים. כפי שכותב הרב קוק באורות הקודש ג', היום התחלנו ללמוד, אז הנה דבר בעיתו מתור, בעמוד קוף צדיק ט', דרך הקודש. מהי דרך הקודש? הדרך לבנות את הקודש בחיים, להיות קדושים. הדרך הקודש בנויה על יסוד ההשוואה, שהאדם משווה את דרכו לדרך השם. דמיון צורה ליוצרה. זאת אומרת שקדושה ולהיות קדוש בנוי על העיקרון של ההידמות. להידמות לריבונו של עולם. קדושים תהיו כי יש לכם מודל לחיקוי. כי קדוש אני כבר קדוש, אז תסתכלו אליי ותשבו. ודרך הקודש כולה בנויה על זה. על יסוד ההידמות. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה חנון. מגדיל לעשות רבי משה קורדוברו בספרו תומר דבורה, בונה שיטה מוסרית שלמה שכולה בנויה על זה. כולה בנויה לעיין עוד ועוד ולהעמיק בדרכי השם העליונות וליצור חיקוי. ככה, גם אתה ככה. כל הספר כולו, תומר דבורה, בנוי על זה. תברר, תעיין מה הקדוש ברוך הוא בדיוק עושה בכל מיני נושאים, תחכה אותו. תלך בעקבותיו. הוא מגיע למחוזות מופלאים. זה אומר שקדושה, קדושים תהיו, בנויה על דמיון. כוח המדמה. צריך לשכלל ולהשתמש בכוח המדמה. ככל מה שיתקדש האדם, כוחו המדמה יהיה יותר מתוהר ויותר חזק, תחזק התביעה של ההשוויה הדמיונית. הדמיון לדמות דבר לדבר, לדמות אותנו לריבונו של עולם, עוד ועוד. מזה יצאו המון דרכי חסידות. לפי עושר החיים של כוח הדמיון. גדול כוחם של נביאים שמדמים צורה ליוצרה. זאת אומרת שכשאנחנו נכנסים בשערי עולם הקודש, בשערי הקדושה, בשערי קדושים תהיו, הכוח שאיתו אנחנו נסלול את הקודש, יהיה כוח הדימוי, או נקרא לזה אחרת, כוח החיקוי. כך כותב גם רב צדוק, קדושים תהיו כקדוש אני, תחכו אותי. מה זאת אומרת תחכו אותי? ששת אם עשה השם את השמיים את הארץ ויום השביעי שבת ויהי נפש וינח ביום השביעי. מה הוא נח ביום השביעי? אף אתה נח ביום השביעי. זאת אומרת שלראות את כל המצוות כחיקוי של מעלה. הוא מניח תפילין, גם אתה תניח תפילין. הוא מתיר אסורים, גם אתה מתיר אסורים. הוא מחיה מוליד, גם אתה תוליד. כל עבודת המידות גם. אבל כל המצוות לפי זה, הם בעצם חיקוי. הקדוש ברוך הוא שומר שבת, גם אתה תשמור שבת. הקדוש ברוך הוא מתעטף בתלית, גם אתה תתעטף בתלית. כמו שצריך, צריך דמיון מאוד מאוד טוב. וזה עיקר עבודה שלנו, עיקר עבודת הכניסה אל הקודש, עבודת החסידות תלויה בדמיון מאוד מאוד משוכלל. דמיון בריא, חזק, עשיר, שהוא לבוש האורה האלוקית.
הגמרא בשבת, מדף קובדלת, עוסקת בבירור משמעותן של האותיות, כפת אותיות שבהן נבראו שמיים וארץ. כל אות יש לה משמעות בעניין. האות צדיק כנגד הצדקות, כשמה כן היא צדיק. אות קוף, אומרת הגמרא, קדוש. זאת אומרת, האות קוף בא לדבר על להיות קדוש. טוב, אז אפשר להגיד סתם, כי המילה קדושה מתחילה בקוף וזה מתאים. אבל בכל הספרים שעסקו באותיות, גם הרב קוק בספרו ריש מילין, כולם נותנים דעתם על השם של האות הזאת, שהיא אות הקדושה, שאנחנו קוראים לה קוף. הגמרא באבת הפרק חמישי אומרת, אדם בפני שכינה כקוף בפני אדם. קוף, עוד חיה, שכשאנחנו רואים אותה, מצחיקה אותנו. למה מצחיקה אותנו? כי אנחנו רואים בחיקוי, לפעמים מכוון, לפעמים פחות מכוון שלנו. איך היא הכי דומה לנו? ספר העיקרים כותב שהיא ממוצעת, כך אומר, שהקוף הוא חיה ממוצעת בין האדם לבין שאר היצורים. כשאנחנו רואים את הקוף, אנחנו קצת רואים את עצמנו, לפעמים הקוף ממש מחכה אותנו, לפעמים הוא לא יודע שהוא מחכה אותנו, אבל זה מצחיק אותנו. כשאנחנו רואים בן אדם שהוא מחכה מישהו אחר, הוא רואים שהוא קוף, קוף אחרי בן אדם. אנחנו הרבה פעמים מזלזלים בחקיינות. זה נראה לנו חיצוני, מלאכותי, שטחי. זה נכון. אבל מצד שני, כותב הרב קוק שם בריש מילין, גם השל"א כותב את זה, הקוף, כלומר תכונת החקיינות, היא השביל אל הקודש. קוף קדוש. אתה רוצה להגיע לקדושה, אתה צריך להשתמש בחיקוי, ביכולת החקיינות. יכול להיות שבשלב הראשון זה יהיה קצת מבחוץ. אבל לאט לאט כשאנחנו מתקדמים בחיים, כל הקדושה שלנו בנויה על החקיינות. לחכות את הקדוש ברוך הוא לעומק, להעמיק ולהעמיק מהו אפתה. ולחכות אותו ממש. כשאתה מחכה, אתה הולך ונהיה הוא. כי קדוש אני, קדושים תהיו. החיקוי בעוד דבר ובעוד דבר, והעמקה ודמיון ועוד ועוד, ליצור עוד ועוד נקודות דמיון ועוד נקודות השוואה, בהתנהגות, בהתנהלות בחיים, בדיבור, בחשיבה, ברצון, במעשים, בהמון המון דברים, לאט לאט לחכות, החיקוי הזה בסוף בונה, משנה אותך. צעד אחר צעד, נקודה אחר נקודה, אתה נהיה מישהו אחר. אדם שרצה להיות קדוש, בלי להשתמש בחיקוי, תמיד יישאר המרחק. זה אני, וזה משהו אחר. החיקוי, הדמיון הזה מושך אותנו. להיות, להידמות אל. לא צריך להבין. זה טוב להוסיף העמקה על ידי הבנה, אבל אנחנו רואים שאנחנו מחכים את הקדוש ברוך הוא לפני שאנחנו מבינים אותו. שמה להבין? מה? כדי לחכות יותר טוב. יש לי יותר קל... לא, יותר איכותי. חיקוי יותר, יותר עמוק, יותר מוצלח. יותר, יותר אם אומר, יותר משמעויות. כן, אז אתה מחכה אותו בצורה עוד יותר מוצלחת. אבל באמת החיקוי הוא עיקרון. כלומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קדישנו במצוותיו. מה זה מצוותיו? אשר קדישנו במצוות. וזה במצוותיו, שהוא כביכול, יש לו גם מצוות שהוא מקיים אותן. אשר קידשנו, איך הוא מקדש אותנו? על ידי זה שאנחנו עושים את מה שהוא עושה. הוא עושה את המצוות האלו, גם אנחנו עושים אותן. טוב, הוא עושה אותן בצורה קצת שונה, אני מתאר לעצמי, אבל הוא עושה גם מצוות.
ואנחנו עושים את מצוותיו. אנחנו חקיינים. הקדוש ברוך הוא גם מתפלל. כן, ככה הגמרא אומרת, נכון? שבמסכת ברכות, שהקדוש ברוך הוא מתפלל. אז גם אנחנו מתפללים. הקדוש ברוך הוא לומד תורה. אז גם אנחנו לומדים. זאת אומרת שזה מתחיל להבין שכל המצוות מתחילות מ... זה לא עניין שלנו, זה הוא, אנחנו מדמים אליו. כל עבודת המצוות זה ההידמות. ממש במעשים גם. כן? הוא מחיים, נותן צדקה, גם אנחנו נותן צדקה. הוא ממש, נכון, הקדוש ברוך הוא נותן צדקה, אבל גם אנחנו נותנים צדקה. הקדוש ברוך הוא מביא חיים לעולם, גם אנחנו מביאים חיים. הקדוש ברוך הוא מקבץ נדחי עמו ישראל, גם אנחנו. הקדוש ברוך הוא בונה את הארץ, גם אנחנו. מהו רחום? הפתה רחום. מהו חנון? הפתה חנון. מהו ציוני? הפתה ציוני. צריך לדבר. כן. גם מצוות דרבנה. נכון. זאת אומרת שחכמי ישראל יש להם רוח נבואית לדעת שהקדוש ברוך הוא עכשיו, שהקדוש ברוך הוא גם עושה את זה. גם הוא. בדרך שלו. זה חוכמה עליונה של חכמי ישראל. זה רוח הקודש, זה סייעתא דשמיא מיוחדת. אמרנו שגם הוא, זה מה שהוא עושה עכשיו. גם אנחנו לפעמים עושים את זה, צריך לדעת איך לעשות את זה, באיזה... אבל אם אנחנו יודעים איך לעשות את זה, גם אנחנו לפעמים צריכים לעשות את זה. יש לפעמים שאנחנו נותנים למישהו 39 מלכות. נכון? לפעמים נעשה ממישהו כיפה. לא כדאי לעבור את החוויה הזאת, נכון? הגמרא אומרת, אדם שלא מקיים מצוות עשה, שמים אותו בכיפה. עד שכרסו מתפקעת. זה גם משהו. כן, כי הוא גם, אז גם אנחנו. בית דין של מטה יושבים כנגד דין של מעלה. החיקוי. זה מה שקורה בעיקר בבית המקדש. ככל שאנחנו נכנסים לעולם הקודש, בית המקדש, יותר ויותר אנחנו נכנסים לעולם של דמיון. ההוד והתפארת של בית המקדש, הסתעפות, כוח הדמיון. או כפי שהרמב"ם קורא לזה במורה נבוכים, כוח ההשערה. לשער. בואו שעריו. שערי קדושה, שערי המקדש, לשכלל את הדמיון. ורק בהתרוממות הזאת של הדמיון, נגיע אל בית המקדש. להשיב את בית המקדש למקומו. להשיב את הדמיון למקומו. כשאדם מגיע לבית המקדש, אנחנו נמצאים בספר ויקרא. הדבר העיקרי שמתרחש בבית המקדש זה דמיון. אדם מקריב קורבן. טוב, מה אכפת לי? אני לוקח כבשה שאין לי שום רגשות אליה. קניתי אותה לפני 5 דקות מסוחר בהמות בירושלים. כמה עלתה לי, כמה שקלים. שוחטים אותה, אכפת לי. כל יום שוחטים בהמות, זה לא... אני אפילו לא צריך לשחוט, אני יכול לתת לכהן לשחוט. טוב. כהן שחט, וזהו, התכפר לך חטאת. או כחבת העולה, מה זה הדבר הזה? מקריבים, מלא קורבנות, מה עשינו בסך הכל? עבדת על המידות שלך, למדת תורה, שברת את הראש בסוגיה, נתת צדקה, שום תקנית בהמה, שחטו אותה, אפילו שאפילו אותה, אתה אוכל חלק ממנה. מה זה? אלא שהעיקר, הלב העניין, בית המקדש, זה הדמיון.
עבודת הדמיון. אדם בא לבית המקדש בשביל לדמות, להידמות. אנחנו נשחטים. כשהיהודי מביא קורבן, הוא עובד על דמיון. הוא עכשיו נשחט, והוא דמו מוזה על המזבח, והוא נשרף שם, והוא עולה מעלה מעלה. וכל עבודה זה עבודת הדמיון. ככל שמגיעים אל הקודש, יותר ויותר דמיון. להידמות אל העליונים. והדמיון הגדול ביותר שלנו אל ריבונו של עולם, שיכול להיות, הוא בחופש. זה השער, זה הפתח, וזה השיא, וזה הלב של כל עולם הקדושה, של כל עולם הדמיון. כי מה זה להידמות לקדוש ברוך הוא? מה זה לחכות? זה אומר שאתה יכול להיות כמוהו. זה אומר שני דברים. א', שאני חופשי. להיות מישהו אחר, להידמות לו, זה אומר שאתה חופשי, שאתה יכול להיות להשתנות, אתה יכול להידמות ל... וזה אומר גם שאם הקדוש ברוך הוא מודל שניתן לחיקוי, והרי הקדוש ברוך הוא עיקר עניינו שהוא חופשי, שהוא לא מוגבל, שהוא בלתי, אין לו, מי אומר לו מה תעשה, אין לו ממדים של חומר ולא של זמן, ואין לו גוף ולא דמות הגוף, ואין לו שום מגבלה. אז להיות קדוש, כלומר דומה לקדוש ברוך הוא, זה להיות חופשי. ולכן הערך הגדול ביותר, המקודש ביותר בעם ישראל, זאת החירות, זה החופש, הערך הכי עליון. כי זה הדבר הכי, הכי, הכי דומה לריבונו של עולם. זה נקודת הדמיון הכי גדולה שלנו לקדוש ברוך הוא, וזה גם הפתח לכל היכולת שלנו להידמות אליו. זה החופש. ברגע שהאדם שולל את הבחירה החופשית שלו מעצמו, אפילו קצת, זאת טומאה. הוא גודע את כל סולם הקדושה. שלילת החופש מהחיים, מהאדם. אדם שאין לו חופש, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, זה עמוד האמונה והעבודה כולה. העמוד שעליו הכל הטרקלין נשען, זה החופש. הבחירה החופשית. אם אין לי בחירה חופשית, אני לא יכול להיות מישהו אחר. אז מה אני אדמה ל? אני לא יכול להיות מישהו. לחכות זה באמת להיות מישהו אחר. זה להיות חופשי. ואת מי לחכות? את הקדוש ברוך הוא, שמי הוא? הוא רק חופש. אז אם אתה יכול לחכות אותו, סימן שאתה מסוגל להיות חופשי. כל הקודש בנוי על החופש. יש תרבות שלמה ששמה לה למטרה לדכא את החופש של האדם. לדכא את האמון של האדם בחופש שלו. לפגוע בביטחון של האדם שהוא חופשי. לקצות את כנפי הדמיון האמיתיים שמרוממים אותנו. את כנפי החירות, כנפי החופש. התרבות הזאת היא אבי אבות הטומאה. אדם הולך לאהוב או עידוני, אהוב או עידוני אומר לו הכל, מה הולך להיות, מה יקרה, מה תעשה, מה עתידך, לאיפה תגיע, הכל כתוב. הכל כבר מעוצב. אבל יש כל מיני סוגים של אהובות ועידונים. יש אהוב ועידוני כזה של פעם, של עבודה זרה. אבל יש אהוב או עידוני מגדיר לך מי אתה, מה הציפיות שלך מעצמך. יוצר לך תדמית
מקובעת, כזה אתה, זהו, זה מה שיש. או יש עוב עידוני שאומר לך, תראה, אתה לא יכול להשתנות בנקודות האלו 1, 2, 3, 4, זה מה שאתה. הוא אפילו מחייך אליך. והוא אומר לך, תרגע, אלו החסרונות שלך, אלו החולשות שלך, אלו המגבלות שלך, וזהו. ותשלים איתם. זה ההפך הגרוע מקדושה. שורש הקדושה הוא החופש לבחור. אתה לא, הכל פתוח. הכל, הכל, הכל פתוח. הרשות נתונה. אם יש אוב או עידוני בשטח, מכל מיני סוגים של אובות ועידונים, אל תבקשו לטומאה בהם. אני השם אלוקיכם. זו טומאה. טומאה כי זה קובר את האדם בעודו חי. מגביל את החופש שלו. העונש שלו ועידוני זה סקילה. סקילה זה לקחת בן אדם וקצת לקבור אותו בעודו בחיים. להפיל אותו ולשים עליו אבנים, זה לקבור אותו. כן, כי זה בדיוק מה שהוא עושה, הוא קובר. הוא קובר אותך, הוא קובר אנשים. שלוש פעמים חוזרת התורה על אוב ועידוני, ובזה היא מסיימת את פרשת קדושים, כי זה בדיוק קדושה. תהיה חופשי, כמו הקדוש ברוך הוא שהוא חופשי. מי אומר לו מה תעשה? מי יגיד לו לאיפה? והנביא ישעיה מתריע, וכי יאמרו עליכם, אובות ועידונים, אל תקשיבו להם, אומר ישעיה. אובות ועידונים האלו מנסים לעצור את צעדכם. יש אובות ועידונים ליחיד, יש יותר גרוע. יש אובות ועידונים לאומה. קוצצים את כנפי הקודש, כנפי החירות, כנפי העצמאות של האומה. ידעונים, ידענים קטנים, כאילו ידענים. הם יודעים מה הולך להיות, מה הצפי, תחזיות, מה צריך לעשות, לאיפה האומה הולכת, איפה החופש, חופש. איפה האמונה בכוחנו? מתוך תחזיות רוצים לקבוע מה נכון עכשיו לעשות. ואיפה החופש להיות כמו הקדוש ברוך הוא? שהקדוש ברוך הוא מתיר אסורים, והקדוש ברוך הוא אין לו מגבלות, וגם אנחנו אין לו מגבלות. כשאנחנו מאמינים בחופש שלנו, קדושים תהיו כי קדוש, כשמחכים אותו, שהיה הוא אומר שהם מצפצפים, ככה הוא אומר להם. זה צפצוף הזה, אז לא להקשיב להם. כתוב בחז"ל שהעידונים היו רואים תמונות, אבל הפוכות. לא רואים את התמונה הפוך. אז יש כאלה שיודעים לעשות תמונות, אבל הפוך. אז צריך לקחת את התמונה שלהם ולהפוך, כי הם לא יודעים. זאת חוכמת העצמאות האמיתית. חוכמת הבחירה החופשית, להיות כמו הקדוש ברוך הוא. מי, מה הגבולות של, מה הגבולות? כוחה של אמונה, של תפילה, של צדקות, של מסירות נפש, כוחה של גבורה, אין לה גבולות. מי יגביל אותה? כוח ההידמות לעליונים, אין לו מידה ואין לו גבול. לפני כמה שנים למדנו ביחד את הסוגיה הזאת. השבוע היה יום הזיכרון לחיילי צה"ל, אז נזכיר קדוש ישראל רב סרן רועי קליין, השם ייקום דמו. למדנו ביחד את הסוגיה הזאת,
ואז הוא אמר, רגע, איך קוראים בעברית לחור של המחט? קוף. קוראים מסכת כלים. כתוב, קוראים לזה קוף. זאת אומרת שזה חור מאוד קטן, חודו, פתחו של מחט. חור מאוד מאוד קטן. זאת אומרת שהחור הקטן הזה הוא האמונה שלך בלהיות, שאתה יכול להיות קוף של הקדוש ברוך הוא. אם אתה מאמין בחור הקטן הזה שאתה יכול להיות קוף של הקדוש ברוך הוא, פתחו של אולם. הקדוש ברוך הוא כבר יפתח לך את הפתחים. כך הוא אמר. זה השורש הקדושה. להאמין בזה, שנראה לך, אבל זה הפתח שמוציא אותנו מכל המסגרת שלכאורה מקובעת של העולם הזה, של מה שאומות העולם אומרים, של מה שהמציאות אומרת, של המגבלות הפסיכולוגיות והחברתיות, האישיות והציבוריות, וזה נראה הכל סגור, לא נכון. קדושים תהיו, כי קדוש אני, יש פתח, אפשר להידמות לו, ולצאת מכל המסגרות של החיים שאנחנו מכירים. במהות, לא. במהות, אנחנו לא מוגבלים. והכל תלוי בנו. איך אפשר להתנהל ככה? אנחנו מתנהלים ככה כל הזמן. כשאני רוצה להיות קדוש, אז יש לי זהירות, זזות, וכאילו. נכון. אמרתי, אני לא אמרתי עכשיו, אמרתי בעיקרון. זה אומר שצריך לעבוד על זה, אני מסכים. אבל העיקרון, צד המהות, כן. להיות קדוש. קדושים תהיו, זאת אומרת, כי קדוש אני, ממש כמוני. ישראל יכולים ליצור ולברוא עולמות. נכון, צדיק עוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. יכול ברוך אומר ועושה. זה כוח הקודש. כן, כשיש קדושה, אתה יכול לעשות הכל. הכל זה מכוח ההדמיה הזאת. קדושים תהיו, כי קדוש אני. רק לא לפנות אל האבות והעידונים. כאוב העידוני יגיד לך, הוא ינסה לך ניתוח פסיכולוגי שלך, שזה אתה, זה מה שאתה מסוגל. זה היכולות שלך. ההפך, בשביל להקל עליך, לתת לך הרגשה טובה, שזה מה, אל תצפה מעצמך את ציפיות גבוהות. זה מה שאתה מסוגל. או יבוא פרשן מדיני, או פרשן כלכלי, לא משנה מה. זה מה שאנחנו יכולים. אבל הקדוש ברוך הוא עוזר לנו ללמוד על כוח ההפתעה. אז זה כוח הקדושה, שהוא לא מוגבל, לא מוגבל. כן, סליחה. אבל גם יש קבלה, שזה גם מקובל שהוא מתפלל. אז הוא מתפלל והוא משנה את המציאות בכוח הקדושה. ושאופים את הגדה מקובל, יש מקובלים, גם שאני דורים עוד צדות גדולה, כאילו שאתה מגיע ואומר לך... הוא אומר לך, אני מתפלל, כמו ככה אני מתפלל, שאני מתוך ודאות של אני מרגיש בתפילה, כמו שהגמרא אומרת על רבי חנינא בן דוסא, נכון? שהוא היה מתפלל ואומר, זה חי, זה אמת. איך הוא אומר, אתה נביא? לא, אני לא נביא. זאת אומרת, בכוח התפילה אני יודע להרגיש. הוא לא קובע.